איזה קטע עם הנו-אנדר הזה, זה תרגיל שהיה לי כשהייתי בן 15, עתק נו-אנדר, ואני מרגיש שאני, מה זה מרגיש? אני מצליח להביא אותו חזרה אליי, אני ממש שמח, פאקינג סטוקט. עדיין יש לו מה לעבוד על הסטייל, יותר קדימה עם הגוף, להדביק את הכידון יותר חזק, אבל אני שמח להתגבר על הפחד הזה. זה מטורף, כאילו, ממש צריך, אני עושה מדיטציה לפני כל פעם, אני עולה לאוויר, עוזב את הידיים, יורד מהאוויר, מחזיר את הידיים, מדבר לעצמי, כאילו, ממש להיכנס לרגע מדיטטיבי, כל זה בשביל רגע של אדרנלין קטן. אני חולה על הספורט הזה, יאללה.